פעם אחרונה שבדקתי, אני המלך. המלך אמר להתלהב. אני לא מאמינה! סתמי! המלך אמר עכשיו להתאהב. מלך ישראל ציווה. המלך אמר להתאפס. המלך אמר להתלבש. להתעקש. להתרגש. להתנגש. רגע, לא אמרנו המלך אמר. הם גומרים על המדינה. המלך אמר לצפות בעונה החדשה של משפחה שולטת. ראשון עד רביעי, 3:25, בערוץ הילדים. אתה תלבש את החליפה הכחולה. אבל... לא, זה לא נושא לביקור. בסדר, יש לנו נושא.